שם, שנופלת לקרקע באיזושהי מהירות נתונה, בקו ישר, ונתונה לנו גם הזווית שבין הקו של הגשם לבין האנך לרצפה. נתונה לנו הזווית הזאת ונתונה המהירות של הגשם. ולפני שאני עובר לפתרון של התרגיל, אני רוצה רגע שתעצרו ותשאלו את עצמכם, למה דווקא נתונה לנו הזווית הזאת? הרי ראינו הרבה שאלות שיש לנו איזשהו מדרון משופע, ואז תמיד ניתנה לנו הזווית הזאת. אז זה כמובן מבחינה מתמטית לא משנה, כן? ברור שזאת וזאת זה בעצם אותו נתון. זה ועוד זה שווה 90 מעלות. אבל למה נתנו את זה ולא את זה? אז תעצרו לרגע את הסרטון, תחשבו, ואני ממשיך את התשובה לזה, אנחנו נראה בסוף. אז אני ממשיך. אז יש לנו את הגשם, ואומרים לנו שיש איזושהי עגלה שנוסעת מתחת לגשם, ושואלים מה צריכה להיות מהירות העגלה, כדי שהעגלה תראה את הטיפה כאילו הטיפה נופלת באופן אנכי. כלומר שהעגלה הזאת תראה בעצם ביחס לעגלה את הטיפה יורדת למטה. תנועה שכזאת בעצם צריכה להיראות ככה. אוקיי? הטיפה מתקדמת והעגלה מתקדמת ביחד איתה. עכשיו, מה זה בעצם אומר שהעגלה רואה את הטיפה באופן אנכי? זה אומר שאם אני לוקח איזושהי נקודה מהעגלה ומסתכל מעלה, אני אראה את הטיפה, והטיפה ביחס לקו הזה פשוט תרד על הקו. כלומר, מבחינת העגלה זאת תהיה נפילה אנכית. אז התנועה צריכה בעצם להיות ככה. הקו, שימו לב, מבחינת העגלה, התנועה של הנקודה האדומה, הכתומה, היא על הקו. ואם נסתכל על שני הקווים, אז בעצם זו צריכה להיות התנועה. הנקודה שלנו נוסעת על הקו הכתום, ובאופן אנכי נופלת בקו הכחול. אז מה בעצם ההגדרה של התנועה הזאת? יש לנו את המהירות של הגשם, אני קורא לזה V-Rain, ומה שמעניין אותי זה הכיוון של ה-X. כן? זה הציר של ה-X. למה? כי אם המהירות של הגשם לציר ה-X תהיה זהה למהירות של העגלה לציר ה-X, אז זה אומר שבציר ה-X אין להם תנועה יחסית. וזה בעצם אומר שהטיפה נופלת רק אנכי, כי אין מהירות יחסית בציר ה-X. אז אני לוקח את המהירות של ציר ה-X של הגשם, ומשווה למהירות של העגלה שנוסעת בציר ה-X. אז הגשם זה V-Rain, המהירות של הגשם, סינוס הזווית, כן? כי הרי הייתה לנו את הזווית הזאת, בסדר שדיברנו עליה. סינוס הזווית, זה נתון לי מהירות הגשם בציר ה-X, ואת זה אני כמובן רוצה להשוות למהירות של העגלה, אז אני קורא לזה V-Car, בסדר? מה שבכתום זה הטיפה, מה שבכחול זה העגלה. וכאן בעצם סיימנו, מצאנו את הקשר בין המהירות של הגשם לבין המהירות של העגלה, כדי שהעגלה תראה את הגשם כאילו הוא נופל באופן אנכי. עכשיו, למה סימנו את הזווית הזאת ולא את הזווית הזאת? אז התשובה לזה זה כי כשאנחנו בוחרים משתנה, וכאן הבוחן בחר עבורנו משתנה נוח, אבל לפעמים הבוחן יכול לא מכוונה רעה לבחור משתנה לא נוח. וחשוב, כדי להקל על עצמנו את הפתרון ולהקל על ההבנה של התרגיל, לבחור משתנים נוחים. מה זה אומר משתנה נוח? משתנה נוח זה משתנה שכשהוא בגודל נניח 0, אז אני מצפה לקבל איזושהי תוצאה שהיא 0. וכשאני אגדיל את המשתנה, אני מצפה להגדיל את התוצאה. ואז פחות או יותר זה הופך להיות די אינטואיטיבי התוצאה. עכשיו בואו נראה בעצם מה זה אומר. הרי זה מתאר לי, הזווית הזאת רוצה לתאר לי את כמה הגשם, בעצם כמה הגשם הוא הצידה. ואז אם למשל אני אבחר זוויות קטנות יותר, בסדר, נניח זווית כזאת, הזווית הזאת תתאר לי טוב שבעצם יש לו מעט מאוד רכיב על ציר ה-X, בסדר? וזה בעצם בגלל שזה סינוס. בגדול סינוס היא פונקציה יותר אינטואיטיבית מקוסינוס. למה? כי סינוס היא פונקציה עולה.
סינוס 0 זה 0, סינוס 1 זה קצת יותר, סינוס 2 זה קצת יותר, סינוס 3 זה קצת יותר. ולכן אנחנו אוהבים לעבוד עם סינוס. זה משתנה שיותר נוח לעבוד מאשר קוסינוס, וזה קורה כי מלכתחילה בחרנו את המשתנה בצורה שהיא תהיה לנו יותר נוחה. בסדר? אם למשל מה שמעניין אותי היה מדרון, אם הייתי רוצה לתאר מדרון, אז דווקא במדרון הייתי רוצה שככל שהזווית תהיה יותר קטנה, המדרון יהיה בעצם יותר מאוזן, ולכן הייתי בוחר את הזווית הזאת. פה אני רוצה שככל שהזווית תהיה יותר קטנה, הגשם יהיה בעצם מאונח. אני רוצה שהזווית 0 תהיה כזאת. זהו, מקווה שזה היה ברור, שיהיה לנו בהצלחה.